אני יודע אם זה עובד? כמה שלומי! פוסטו לגארד, אוקיי. הוא מנסה לצאת מהגארד שלו. שלומי, צ'ק את המקום! שלומי מנסה להוריד אותו בכיוון שלו. There you go, Shlomi. Take your time. גם שלי. הופה, תפס אותה יד, חזרנו, אוקיי? אבל עדיין בגארד, סבבה. שופט, אולי תזוז. זז. עדיין בגארד של שלומי. יש מלחמה על הגריפ. תפס אותה יד, הופה, יפה מאוד. הייתה פה הכרעה, כל הכבוד. פתח, שלומי, פתח. שלומי, איך היה? איך הרגשת? היה בסדר? כן. שלומי ראה את הקרב, הוא אמר שזה מעולה. רנזו גרייסי. שלומי, כל הכבוד גבר! חזק, גם בועז. כן, הייתי ברח הפעם ראשונה גם כבר, אני לא מכיר את ה...